שלום לכולם, כאן איתכם נדב שלוש, והיום אני אביא לכם סדרה של מדריך של ויזואל בייסיק. אוקיי, אז בוא נתחיל. בגלל שעכשיו אנחנו רק מתחילים, אז אני אתחיל עם הדברים הפשוטים. קודם כל הבסיסיים, זה הכי חשוב. אוקיי. עכשיו, בואו נראה דקה למטה. אני רק רוצה קצת להסביר לכם כמה דברים. רגע, איפה זה? וואי. אוקיי. מה, אתם רואים פה? סייז. אוקיי? מה זה סייז באנגלית? זה גודל. עכשיו בואו נלחץ על הפלוס הזה. הפלוס הזה בעצם אומר ש... יש שם עוד אפשרויות בתוך הסייז, אז בואו נפתח. אוקיי, אז אתם רואים, אם אנחנו נגרור ה-width וה-height נהיים יותר גדלים. טוב, לא יודע אם בסדר, אני קצת אסביר לכם על זה, אבל אני אביא על זה כבר מדריך. אני יעשה לזה פרק שרק על זה, אבל בינתיים בואו אני אסביר לכם. width זה מרחב. בואו נרחיב שנייה. אתם רואים שה-height לא עשה כלום, כי רק השתמשנו במרחב של הפורם. ואם ו-height זה גובה. בואו דקה נעשה את ה-height שזה יהיה על 140. אבל אפשר גם לעשות 50, לא? טוב, בוא נעזוב את זה עכשיו. בוא נגביה את זה. ואתם רואים שההייט זה בעצם עולה למעלה. כי זה גובה. תזכרו את זה, אל תדאגו, אבל לא להילחץ שאולי בטעות אתם לא תזכרו, תשכחו מזה וזה. אני כאן לעזור, אני אחזור על הדברים. אוקיי? וגם אתם יכולים להסתכל בסרטונים שעוד פעם ועוד פעם ועוד פעם כדי עוד יותר לממש את זה ויותר להבין. אוקיי? אז בינתיים השתמשנו בסייז. ממש פשוט. ממש. אוקיי? בואו, אתם רואים פה אייקון. מה זה אייקון? אייקון זה בעצם, כמו שאתם רואים פה, האייקון של ה... התמונה הקטנה הזו שאתם רואים פה של התוכנה של הדף. הנה, בואו נלחץ סטארט. אתם גם יכולים לפתוח סטארט ב-F5. אוקיי, אז אתם רואים, אתם יכולים לשנות את זה. וכן, אני יודע, אם תשימו תמונה רגילה, זה לא יעבוד לכם. אתם צריכים להוריד מאתר שקוראים לו. בואו נכתוב שנייה. וואו, חושב שלי איתי בגלל שאני פה מוריד איזה משהו. וואו. יופי, ירד לי. בקיצור, אולי בפרק הבא נסתכל על זה. בינתיים המחשב תקוע. אוקיי. וואו. אוקיי, סליחה. אתם רואים פה, זה אייקונים שאני הורדתי. אז סתם בוא נלחץ על האייקון הזה. אתם רואים? זה שינה לי את האייקון. אפשר גם להיכנס לקובץ השני שעשיתי. אולי זה גם. מלא דברים נחמדים. אוקיי. בוא נראה כמה זמן יש לנו. 4 דקות. אוקיי. כמה זה? מה זה הבהירות הזו? כאילו ה... אוי! כן, מגניב. טוב, על זה אני כבר אעבוד איתכם יותר מאוחר. וטוב, יאללה ביי. ירשמו לערוץ. וטוב, אני אעלה פרק מדריך נוסף בפרק הבא. יאללה ביי.